כן, כן. אני כל פעם מתרגשת מחדש מזה שאתם יוצאים בקור ובחום ובשעות האלה. אחרי 10 שנות הוראה, יצאתי לשבתון ובעצם התחלתי דרך חדשה קצת. כשהתחלתי, בדיוק אני מרגישה שזה היה איזה סיומה של תקופה כזאת. בגלל שבעצם הייתה תחושה שמשהו השתנה. בגדול המציאות מראה שהנערים הרבה פחות מבלים בחוץ, וכשאנחנו יוצאים היום אנחנו פוגשים אותם, אבל מאוד בטפטופים כאלה, קבוצה פה, קבוצה שם, בדרך מהבית של מישהו לבית של מישהו אחר. מקום הבילוי הוא כבר לא בחוץ, הוא לא הפארקים, הוא לא הספסלים, הוא לא הגינות, ואם זה קורה אז זה מאוד, מאוד חריג בנוף שיש קבוצה של נערים בפארקים. ואז לכן בעצם מה שנכנסתי לתפקיד, קודם כל לקח לי קצת זמן ללמוד ולהבין את השטח היום לעומת השטח פעם, להבין מה הצורך היום בנו בסיירת, מה תפקידנו בעצם, למה אנחנו נחוצים, מה עוד אפשר לעשות ולחשוב איך לשמר את הכוח הזה של מתנדבים, הורים שרוצים להיות משמעותיים עבור בני נוער, מה עושים עם הרצון הזה? ואז עשינו, אני חושבת, משהו כמו 3 חודשים אחרי שנכנסתי לתפקיד, עשינו ערב שקראנו לו ערב סיור מוחות, משחק מילים של הסיירת וסיור מוחות, וישבנו וחשבנו, עבדנו בשולחנות עבודה, חשיבה כאלה, כדי לחשוב איך סיירת ההורים יכולה להיות משמעותית ויעילה, ומה היא יכולה לתת ולתרום עבור הנוער בעיר. ועלו כל מיני דברים. הרעיון הראשון היה להקים בעצם איזשהו מרכז שקראנו לו הפינה החמה, שהוא שלנו ויש בו שתייה חמה ואוכל וכולי, ונערים מוצאים בו כתובת, שאנחנו איזשהו מוקד עלייה לרגל בשבילה. אז את זה הקמנו בפארק שמול מפגש השייח, והיינו בעצם מתחלקים לצוות שיוצא לסיור וצוות שיושב שם. ורעיון נוסף זה פרויקט של מנטורים, שזה בעצם חונכות אישית של מתנדבים עם נערים מסוימים. התהליך נעשה דרך בתי ספר, שבתי הספר עברו איזשהו תהליך של בחירה, והם נפגשים אחת לשבוע עם נערים מסוימים ועושים פרויקטים של חונכויות על כל מיני נושאים. יש בעצם לסיירת, בעיניי יש 2 תפקידים. יש תפקיד החינוכי, שזה באמת לדאוג לנערים שהם יהיו בטוחים ולא ישתו וישימו לב למה הם מכניסים לפה, מה הם עושים, בשעות הפנאי וכו'. שאחת הדרכים זה באמת לפגוש אותם בסיורים ולדבר איתם על זה, וזאת רק דרך אחת. יש הרבה תהליך מניעתי שנעשה במקביל גם בתוך בתי הספר, גם הרשות לביטחון קהילתי שעושה המון מאמצים בפרסום ושיווק, ויש כל מיני דרכים שדואגים לדבר הזה שיקרה. הדבר השני שהוא חלק מהתפקיד שלנו זה באמת לדאוג שהרחובות בטוחים ושקטים עבור נערים שרוצים להיות בחוץ ולהגיע ממקום למקום בבטחה ולא מחפשים שום צרות, והם לא שתו ולא ישנו ולא עשו שום דבר, והם רק רוצים שהרחוב יהיה בטוח, שזה תפקיד נוסף שלנו. אבל אין לנו יכולת להיכנס לבית ואנחנו לא יכולים לראות מה כל אחד עושה בחדרי חדרים. זה לא אפשרי. אני מאוד מאמינה בעשייה משותפת. זאת אומרת, כמה שיותר להיות בצד שלהם, או הם בצד שלנו, לא משנה, אבל באמת להבין שיש כאן אומנם מבוגר וילד שהתפקיד שלנו הוא שונה, התפקיד שלנו הוא אחר מהתפקיד של הילדים, אבל העשייה המשותפת הזאת היא בסופו של דבר המטרה שלנו.